ובכן לאספרגוס, ואנחנו עוברים לנושא הראשון שלנו הערב. בשנים האחרונות יותר ויותר משפחות בישראל נוטות לאמץ אורח חיים טבעוני. ילדים גדלים אל תוך עולם ערכים שונה, עם מודעות גבוהה יותר לסבלם של בעלי החיים בתעשיית המזון מהחי ולהשלכות הסביבתיות והבריאותיות הנלוות לכך. משפחות אלה מתמודדות עם החשש מפני חסכים תזונתיים, איך לא, ועם לחצים חברתיים לא פשוטים. והנה נייר עמדה חדש של איגוד רופאי הילדים ומשרד הבריאות מסעיר שוב את עולם הטבעונות והצמחונות. המסמך כלל אינו מתייחס ליתרונות הבריאותיים הבולטים שיש לתזונה הצמחונית והטבעונית, ומתמקד בעיקר בחסרונות שעלולים להיות לה. כדי לדון בכך אנחנו מבקשים לשוחח עם הדוקטור גילית שטיינר, נטורופתית ומי שמנהלת את בית הספר לרפואה משלימה במכללה האקדמית בווינגייט. שבוע טוב לך דוקטור גילית שטיינר. שבוע טוב גם לך. שבוע מצוין. אולי נתחיל בשאלה שמעניינת רבים ממאזיננו. מניסיונך רב השנים כנטורופתית, האם ניתן לקיים אורח חיים צמחוני או טבעוני בריא מינקות ועד זקנה? אז קודם כל בהחלט כן, אבל בוא נעשה לקהל המאזינים הבחנה קלה בין הצמחונות לטבעונות. בוודאי. צמחונות בדרך כלל הכוונה היא להוצאת הבשר מהתפריט, בשר, אוף, מהתפריט, והצמחונים ממשיכים לאכול חלק מהמזונות מהחי, כמו ביצים, כמו דגים, כמו מוצרי חלב. הטבעונות לא כוללת בכלל מזונות מהחי, אבל בשני המצבים כבהחלט אפשר לנהל אורח חיים בריא, מאוזן וטוב, ומבחינה נטורופתית הדגש הוא על המילה איזון. אוקיי, ובהנחה שאדם מחליט ביום בהיר אחד, מגיע להכרה, הנה אני רוצה להיות, לאמץ אורח חיים צמחוני או טבעוני, על אילו חסרים תזונתיים הוא אמור להתמקד או לשים לב יותר, כדי שלא יהיה לו חלילה איזשהו חוסר? אז אוקיי, אז לגבי הצמחונות, ברגע שאנחנו מוציאים את מוצרי הבשר, אנחנו יודעים שהבשר מכיל כמויות גבוהות של מינרל הברזל, שמאוד חשוב להובלת חמצן בגוף. הוא מכיל גם כמות גבוהה של אבץ, שחשוב גם כן לתמיכה למשל במערכת החיסונית, במערכת ההורמונלית. חלק מהמזונות, בעצם מהבשר, מכיל גם, בוא נגיד, ויטמין B12, שקשה למצוא אותו במקורות אחרים. זאת אומרת, יש מינרלים, יש ויטמינים שנמצאים בבשר, וכשאנחנו לא מאפשרים אכילה שלהם, או לא מחליטים לא לאכול מסיבה כזו או אחרת, עלול ליצור חסר מהם. אבל כמו שאמרתי, בהחלט אפשר לנסות ולמנוע את החסר הזה, אז כך שזה עוד צרה אחת, בוא נגיד, אם אנחנו מדברים על נושא של חיסרון. אם אנחנו מדברים על הטבעונות, אז שם הסיפור בנוסף לאותם חסרים של ויטמינים מינרלים שנמצאים בבשרים, אם אני מזכירה שוב, הטבעונים לא אוכלים שום מזון מהחי, מזון מהחי מכיל חלבון בצורה מלאה. חלבון בצורה מלאה זה אומר שיש בו את כל היסודות הבסיסיים של החלבון, שזה חומצות אמינו, ואנחנו חייבים לקבל 8 חומצות אמינו הכרחיות מהמזון, כי הגוף שלנו לא יודע לייצר אותן. מזון שלא מכיל את כל השמונה ביחד, לא, הוא חלבון שלם, הוא לא חלבון שלם. והטבעונות, כיוון שהגוף לא מקבל שום מקור של חלבון מהחי, לא מקבל חלבון שלם. ולכן על הטבעונים לאכול בצורה של השלמות חלבון. לקבל חלבון, חלק משולב בדגנים וקטניות למשל, חומצת אמינו שנקראת מתיונין, קיימת ברמה גבוהה בדגנים, וחומצת אמינו שנקראת ליזין קיימת ברמה גבוהה בקטניות. אלו שתי חומצות אמינו הכרחיות מתוך השמונה, ואם אנחנו נאכל מזון שמכיל בשילוב של דגנים וקטניות, נקבל את אותו חלבון שלם שאין לנו, שקיים בצורה רגילה במזון מהחי, אבל בשילובים בטבעונות אנחנו חייבים לדאוג שזה יהיה. כמובן יש יוצאי דופן כמו קינוע וסויה שגם כן מכילים חלבון מלא, אז חשוב להקפיד על השלמות החלבון האלה בהקשר הזה. הדוקטור שיינר, רק הערה קטנה, אולי תוכלי לפרט למאזינים שלנו, בכל אופן המאזינים שלנו, אנחנו ככה חיים את הנושא, אבל המאזינים שלנו בסופו של דבר עובדי יצות, ולא תמיד בדיוק יודעים איך לאמץ ומה לצרוך וכו'. אולי
במשפט אחד שעדיין לא הובהר כאן בשיחה שלנו, ולהערכתי זה חשוב, ככה על פי הצ'ק, ככה שאנחנו מקבלים כאן כל מיני תגובות באונליין, אולי במשפט אחד, מדוע צמחונות ואו טבעונות ולא מזון מן החי? אוקיי, אז לגבי באמת החסרונות, איך שאני רואה אותם, איך שהנטורופתיה רואה אותם, קודם כל המזון מהחי מכיל שומן רווי. שומן הרווי הוא שומן בעייתי ששוקע לנו בכלי הדם, ועלול להגדיל את הסיכון למחלות לב, ליתר לחץ דם, להשמנת יתר. כמו כן, אותו מזון מהחי מכיל גם קולסטרול, שהוא עוד סוג של שומן שגם כן בעייתי לנו, שוקע בכלי הדם ועלול להגדיל את הסיכונים למחלות לב וכלי דם. בנוסף לזה, אנחנו יודעים שחלבון מהחי בעייתי מבחינת העיכול שלו, הוא קשה יותר לעיכול, מעמיס מאוד על מערכת העיכול והמערכת והכלי דם, מערכת העיכול ומערכת דרכי השתן והכליות. ובנוסף, תוצרי הפירוק של החלבון מהחי הם יוריק אסיד, חומצת שתן. Okay. וכשהיא לא מפונה מהגוף שלנו בצורה תקינה, היא עלולה להצטבר במפרקים, לשקוע ולגרום למצבי דלקת, שאחת מהמחלות הידועות בשם גאוט או שיגדון, היא כתוצאה מעודף של יוריק אסיד, של חומצת שתן בדם. עוד בעיה שעלולה להיות, כל המזונות מהחי באשר הם מכילים כמות גבוהה של מינרל שנקרא זרחן, שתפקידו במזונות מהחי לייצר מולקולות אנרגטיות בשם ATP. כשאנחנו בעודף של חלבונים מהחי בדם, אנחנו בעצם גורמים לחוסר איזון ברמת הזרחן לעומת הבן זוג שלו שזה הסידן. והגוף שואב תמיד לאיזונים, והוא יגרום ליציאת סידן ממאגרי הסידן בגוף, שזה העצמות, כדי לאזן את הכמות של הזרחן בדם. זאת אומרת שאכילה של מזונות מהחי עלולה לגרום ליציאה של סידן מעצמות והידלדלות של העצם עד מצב של אוסטאופורוזיס. ולאור כל זאת ודברים נוספים שלא הזכרנו אולי, מדוע לדעתך בנייר העמדה של משרד הבריאות לא הוזכרו כלל היתרונות באימוץ תפריט צמחוני ואו טבעוני? שאלה קשה. כן, אני לא רוצה להכניס אותך כאן לאיזושהי מלכודת, אבל השאלה מתבקשת. אתה צודק. אני לא יודעת מה להגיד לך. אני חושבת שכל נייר עמדה חייב לתת עמדה לכאן או לכאן, זאת אומרת לציין גם את החסרונות וגם את היתרונות, ואולי מבחינת העמדה של מי שכתב את הנייר, להדגיש יותר את הכיוון של מה שהם חושבים, אבל אין ספק שלפי איך שאתה מציג את זה, בהחלט נייר העמדה הוא חד כיוון. ואני חושבת שציינתי פה מספיק יתרונות. אין ספק. שמבחינתי את השאלה הזאת צריך להפנות אל מי שכתב את נייר העמדה. בסדר גמור, הדוקטור גילית שטיינר, נטורופדית ומנהלת בית הספר לרפואה משלימה במכללה האקדמית בווינגייט, תודה רבה ושבוע טוב. תודה גם לכם, שבוע טוב.